נראה אחרת, כל אחד מהם נותן פירות אחרים, בדיוק כמו הילדים. כל ילד שונה מהשני, וזאת הגנטיקה. כל ילד מגיע עם המטען הגנטי שלו. אבל אם אני אתן לצמחים שלי, ואתם יכולים לראות את האפונה, לי סלק, חסות, אם אני אתן להם את מיטב התזונה, את מיטב הדברים שהם צריכים לגדילה אופטימלית, שבמקרה של הצמחים זה שמש, מים, דשן, או עדיף כמובן קומפוסט טבעי, כפי שהצמחים שלי קיבלו, הם ייתנו לי את היבול הכי טוב, בכמות מצוינת, בטעמים מצוינים, וזה בדיוק אותו דבר כמו עם הילדים. הם יגדלו, והם יכולים לגדול טוב יותר. אם אנחנו ניתן להם תזונה, הם יגדלו. אבל אולי ההישגים שלהם הלימודיים לא יגיעו לרמה שהם יכלו אם אנחנו ניתן להם עוד חיזוק ותוספת של ויטמינים, מינרלים, וכל מה שהם צריכים להתפתחות שלהם. אותו דבר לגבי ההתפתחות הפיזית שלהם, השכלית, ההתנהגות של ילדים מאוד מאוד מושפעת ממה שהם אוכלים. אנחנו רואים היום הרבה מאוד ילדים מלאי אנרגיה, ולאו דווקא לכיוונים החיוביים, וזה בפירוש קשור לתזונה שלהם. אם הם יהיו רגועים יותר, שבעים יותר, נינוחים יותר, הגוף שלהם יקבל את מה שהם צריכים, גם היכולות שלהם יבואו לידי ביטוי בצורה אופטימלית, מקסימלית, ובעצם הם יוכלו לבנות לעצמם עתיד הטוב ביותר שצפוי להם. אם עדיין לא קיבלתם את המדריך איך ללמד ילדים תזונה בריאה בהנאה, אתם מוזמנים להכניס את השם שלכם, את כתובת המייל, והמדריך איך ללמד ילדים תזונה בריאה בהנאה יישלח אליכם ישירות לדואר האלקטרוני. אז המון בריאות ותודה, ורד מתזונה בריאה בהנאה.